אומרת התורה הקדושה, זה חג החנוכה. זה חג יחיד שהוא מעל שבעה ימים. שמונה זה מעל הטבע. למה? ספרה שמונה מה היא? אין לה סוף ואין לה התחלה. אומר, אתה לומד שחנוכה זה חג מעל כל הטבע. מה מעל כל הטבע? שתדע לך שאין דבר כזה, אין סיכוי. אין דבר כזה, אני לא יכול לחזור בתשובה. בא לי איזה בחור אחד חצוף. חצוף אבל בקטע טוב. חצוף אבל אחד שלפחות באמת מודע למעשים שלו. ואלה אמר לי ישר, רב, היה מה זה שיעור טוב, נשבע לך, באמא שלי הרב, באמא שלי, היה שיעור טוב, היה שיעור טוב. באמת, אני אומר לך את האמת, חיזקת אותי. אמרתי לו, באמת, אין מה זה, הנחתה עכשיו, זה הרמה, אתה הולך, אתה הולך להנחית לי משהו, אני מכיר את זה. באים לך, שמע, רב, אני חייב להגיד לך זה, זה, אבל, אבל. אמרתי לו, נו, במה, אומר לי, דה לך, אבל, או. אמרתי לו, הגיע אבל, קושקוש, מה, אבל. אבל אני כלי פעם, אומר, אני לא יכול לחזור בתשובה. למה אתה משוגע? אל תגיד ככה לעצמך. התחזקת, תמשיך. לא, אומר לו. אני באתי כי חבר אמר לי לבוא, באתי, האמת? נהניתי. וואלה, אתה השתבח שם עולם. באמת, אומר לי. אבל אני לא. אמרתי, למה לא? איזה שטויות, אתה יודע מה עשיתי, אתה יודע מי אני בא. אמרתי לו, אתה יודע מה אני עשיתי? לא, איפה אתה, איפה אני, רבי? אתה יודע מה, איזה מה? אמרתי, מה עשית? לא, אם אתה תדע, אתה תירק עליי. תספר לי מה. לא, אתה יודע מה? אל תספר לי, אני אשאל אותך כמה שאלות אפשר. וואלה, יש לך זמן? אמרתי לו, יש לי את כל הזמן בשבילך כפרה עליך. אני יכול לשאול אותך שאלות? אמר לי, כן. אמרתי לו, בעניין, אבל אני מבטיח לך, אני לא אספר לאף אחד. היית פעם עם אמא שלך ביחד? אמר לי, מה, אתה השתגעת כבוד הרב? מה יש לך, מה אתה... מה זה השאלות האלה? מה אתה שואל אותך? תענה לי, קושקוש. אתה ואמא שלך, הייתם ביחד? אמר לי, באיזה סיטואציה? סיטואציה שאתה מבין, היית אתה והיא כן או לא? אמר לי, תגידי מה, אתה משוגע רבנו? נראה לך זאת אמא שלי. לא, אמרתי לך, שאלתי אותך מה, אמרתי לך שהיית. אבל למה, מי שואל שאלה כזאת? אמרתי, שאלתי אותך רבי, שאלתי אותך מה. אמר לי, אני בעלה ממך. אמרתי, אתה רואה, אני קצת יותר משוגע ממך, שאלתי אותך, לא, אתה אומר שלא, לא. עכשיו יש לי שאלה, פעם רצחת ילדים? הרב, תעשה טובה, אתה יודע, בשיעור היית אחד, פה אתה משהו אחר, נראה לי אתה לא מאה בראש, הרב. אתה צודק, אני רק שואל קושקוש. אתה פעם בבוקר קמת, שמת אבן בסלע בראש של ילד? נראה לך, אומר דזר רחמן, אני רואה יתוש, אני יתוש שנתן לו לעקוץ אותי, אני לא, מה קרה לך? אל תראו אותי ככה. אני, יש לי שטויות שאני עושה דברים אחרים, בקטעים האלה, מה פתאום, הרב? אמרתי לו, אז רצחת כמה או אחד? לא הבנתי, מה עשית? הוא אומר לי, אני רואה חתולה על הרצפה, אני מרחם. על מה אתה מדבר? מה אתה עושה עדו? שאלת לך עוד שאלה. פעם יצא לך לראות, נגיד, את שם השם, ולקחת מחק, ומחקת את השם של הקדוש ברוך הוא. נראה לך מה אני כזה? איזה כבוד יש לי לתורה? אני רואה ספר על הרצפה, או איזה אפילו דף, אני מרים, אני מנשק, אני שומר את זה בכיס, אני אומר, וואי, וואי. אני אומר, טוב, בסדר. תגיד יותר מזה, נגיד, היית עם נשים וזה נכון? אומר לי, כן, פה הבעיה רבנו. אמרתי, אבל פעם אחת, לקחת אישה לבית כנסת ואמרת, יאללה, בואי נעשה מצווה שם, בבית כנסת. נראה לך! מה פתאום? אני אמות, לא יעשה הרב! בואי נה, נראה לי שהאמנת אותי, לא נכון, אני לא! אמרתי לו, רק שאלתי, קושקוש! אמרתי לו, ויותר מזה, היית פעם את היכל קודש? פתחת פעם את היכל ככה מתחת לפרוכת, את העץ, זזת ככה? ראית את הספר בפנים? כן, איך הרגשת? מה, אני מתרגש מזה, הרב. אמרתי, היה לך פעם בראש להוציא את זה לשים שם איזה פסל של יושקה, של ישו? אמר לי, הרב, אני אגיד לך את האמת, אני מאוד מורזב ממך. מאוד מאוד מורזב ממך. אני אפילו מצטער שבאתי לשיעור. אמרתי לו, בסדר, תצטער, רק עוד דקה תן לסיים, אני רוצה לשאול אותך שאלה. נניח ואתה הולך עם אישה, נניח ואתה עושה את מה שאתה עושה. היית פותח ספר תורה ומבראשית עד ישראל, פרשה האחרונה. היית עושה את המעשה הזה על ספר תורה פתוח? כן או לא, תענה לי. אמר לי, הרב, הגזמת! אמרתי לו, תגיד, אם אני כל כך הגזמתי, שאתה לא רוצח ילדים, ולא היית עושה את זה על ספר תורה פתוח, ולא היית עושה את זה, אתה יודע מה אמרה אותה אמא לאותו אחד? אמרה, אתה לא מתבייש, אתה רוצה להיות עם אמא שלך?
אתה רוצה להיכנס למקום שממנו אתה יצאת? אתה יודע שהיה אחד כזה של כל מה שעכשיו אמרתי לך עשה? אני לא מאמין. אמרתי לו, מנשה מלך יהודה. כל מה שאמרתי לך עכשיו, הוא רצה להיות עם אמא שלו. הוא עשה את המעשה הזה על ספר תורה פתוח. הוא מחק את שם השם מכל התורה. הוא פתח את היכל, הוציא ספר, הניח בו צלם. הוא כל בוקר הניח סלע, פסל גדול. אמר לילדים, תרימו לי אותו. תרימו לי אותו, סנטין. הרימו אותו, ניסו להרים. איך שבאו להרים, נמחצו בתוך הסלע. 1,000 ראשי גולגולות של יהודים התנפצו מתחת הסלע. היה לוקח את שוטה דמם כמו מיץ רימונים. וזה יום אחד, בתוך סיר בוער, הולך להתבשל, להתבשל, להיות כמו אוף מבושל. מסתכל לשמיים, קורא לכל האלוהים שהוא עבד, אף אחד לא עונה לו. ואז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, בורא עולם, אם אתה מוציא אותי מכאן, בי נשבעתי שאחזור בתשובה ואעבוד אותך. והקדוש ברוך הוא מביא סופת טורנדו, מפרק את גג הבית, נכנס לתוך הסיר, ומוציא אותו עם הסופה, מעיף אותו לתוך, מחזיר אותו לירושלים. והופך להיות מנשה מלך יהודה, חוזר בתשובה. אתה עשית יותר גרוע ממנשה מלך יהודה, תענה לי. אמר לי, וואלה, הרב לידו, אני צדיק, אני חסיד אומות עולם. זה אומר רבי נחמן! אומר רבי נחמן! שמה לא יטעו אותך המתייוונים שאומרים לך שאין לך סיכוי! אתה יכול להיות רשע מרושע יום אחד, וברגע שני לעשות תשובה, ואתה צדיק יסוד עולם!